אני בא בבוקר מוקדם, שותה קפה לבד, מנקה את הראש. הולך מסתכל במוסך מה נשאר מאתמול. ואז אני מחכה לעובדים, הם מגיעים, ואז אני שותה איתם קפה שני. ומתחילים להריץ את הדברים. אף פעם לא בלחץ, תמיד בכיף. היום יש לנו זמן בשבילך, אם תמתיני 5 דקות, לא? לא בעיה. 5 דקות? כן. תכף גלעד יסיים שם משהו וניתן לו. בא לי עסק שלי. אתה רגע אמרתי לי. לא 520, מרדוני זה לא 520. 520. אל תתווכח איתי בכלל. מי אתה בכלל? אחד הלך להביא אותו גלעד. במוסך, בארצות הברית זה היה עסק טוב מאוד, והתאהבתי קצת שם. אז החלטתי לפתוח מוסך. התייעצתי עם סבא. והחלטנו שאני פותח מוסך. ופתחתי מוסך. כיוון שאני אוהב את המקצוע, אז אני למדתי את כל התחומים במקצוע, יש לי את כל התעודות. גיליתי שהידיים שלי יותר טובות מהראש. אז החלטתי שהכיוון הוא צריך להיות להפעיל את הידיים. כיוון שתבונת הידיים זה דבר שקשה למצוא. לא כולם יודעים לפתוח בורג ובלי לעשות חור באצבע או לשרוט את הקיר. אז זו תכונה מאוד חשובה. וככל שהיום יש יותר מכשירי אלקטרוניקה מפותחים, אז אנשים פחות מפעילים את הידיים, רק את האצבע. בשביל לסרוק ולשרוט את האייפון שלהם. אז זו תכונה טובה. תרוות! מה אוכלים היום? מה אוכלים היום? מה אוכלים היום? מה אוכלים היום? אמא החליטה שהוא מתאים. זה התרשמה בעיקר מאשתו, לא ממנו. אלה נורשים עליך או זה עליי? זה השינוע שצריך להביא משם? למה הוא בא זה? למה אני צריך אותו עכשיו? למה? הוא הביא לנו עוד. לא ביקשתי ממך הביא לנו מסטה 5. שתסדרי את זה שלא יחזירו אותו לארץ. שעצרו אותו בשדה תעופה. צריך להתחמק, אה? אשתך היום עקפה אותי מימין עם המגן, צפצפה, ירדנו לטבריה. לקחת דגים, אני פשוט ביום שישי אוכל דגים, אני מכין אותם היום, אני שם אותם במלח היום. עקפה אותי מימין עם האוטו שלך, צפצפה כמו איזה, אני לא יודע, כמו צ'חצ'וחית בטבריה. איפה אספת אותה זאתי? נפש, אתה עושה את זה במצלמות. זאת לקוחה שהיא מקבלת בדיקה חודשית חינם, שמן, מים, אוויר, כל הדברים האלו, כבר 17 שנים, כי היא אלמנה, ובעלה כנראה לא יודע לבדוק שמן מהקבר, אז היא באה אלינו, היא קונה אצלנו מכוניות, היא כבר לקוחה שלנו 24 שנים.
רגע, מה אתה עושה רעש? הוא עכשיו איזה...